אדם יש לו תפקיד כל רגע. כל רגע שאדם חי בעולם, יש לו תפקידים. הקדוש ברוך הוא נתן לאדם חיים, כמה בירורים הוא צריך לעשות, כמה גבוניות הוא צריך לאכול, וכמה פסיעות הוא צריך לעשות בחייו, וכמה מצוות הוא צריך לקיים בחייו, כמה פעמים יגיד קרישמה בחייו, וכמה הוא מהשמרה ויגיד. ואדם מפספס, אז הוא הפסיד, זהו. אני נבראת לשם של כהן. אדם יש לו תפקידים, שולחים הבא את הבריאה כל רגע ורגע, בשביל תכלס, מה תכלס? בשביל תוירה, בשביל ישראל, כן? אז כל רגע יש בוכם הבא. בואו נגיד ככה, אין עולם, רק רגע אחת. בשביל מה, מה תכלס של אותו רגע? בשביל צורה, בשביל התוירה. אז אותו רגע, יש בוכם אומר שזה יהיה 4 שנים, בסדר? אבל כל רגע הבריאה מתחדשת בשביל תכלס. עכשיו, אם אדם לא מנצל את הרגע, אז יפסיד, זהו. אותו רגע שאתה נברס בשביל למעלה שליחות, לא עשית. זה לא יחזור, זהו. אין דבר יקר כמו רגע. במה נמדד דבר יקר וזול? במה זה נמדד? כמה יש מזה, לא? לא מזהב יותר יקר מכסף, כי יש פחות מזה. ילומים עוד יותר יקר, כי יש פחות, כן? כל מה שיותר נדיר, יותר יקר. רגע יש רק אחת. יום שני בבויקר, טוב שם פי דלר, פרשס בוי, 7:23, ורק פעם אחת יש, אין יותר. ברגע שזה עובד, נגמר, זהו. עוד יש יותר יקר מזה? עוד כל רגע יש מזה רק אחת. וזה צירוף עם אחרים וחיות אחר, זה כל, זה כל. עניונים חדושים כל רגע ורגע. וזה בשביל מה? בשביל ישראל, בשביל התורה. אדם שמפספס, הוא יפסיד אוילו ממלואו. זה לא יחזור אף פעם. אדם צריך לנצל כל רגע. הקדוש ברוך הוא נותן אדם חיים בשביל תכלס. צריך לנצל את זה.